אוקיי, שלום כולם, כאן סקראט, והיום אנחנו עומדים להמשיך את המסע שלנו בפארקרים בכיף. פתאום אני מרגיש קצת יותר מהיר. כן, הופה. אוקיי. אוי, זה מסלול כזה. הנה, תראו, אני לא יכול לקפוץ יותר גבוה מזה. האמת היא, אני לא צריך לעשות כלום, אני רק צריך ללכת. הנה. לעשות רק קפיצה אחת. אוי, אני שונא את זה, בקושי רואים. אופס. אני שונא אותם, בקושי רואים פה משהו. זה ממש כמו קורי עכביש. וואי. אני לא מצליח כל כך לראות, אבל קפיצה אחרונה. אוקיי, עכשיו זה וול. והוול לא נראה לי קשה כל כך. לא קשה בכלל. לא צריכים לקפוץ את הקפיצה האחרונה, פשוט אפשר לקפוץ לכאן. אוקיי, בדרוק. מה שלא כל כך טוב בבדרוק, גם שהוא לא נשבר, וגם הוא מזדווג בעצמו. הוא מזדווג עם הסביבה. אוקיי. כמה בלוקים זה? 3. אני יכול לעשות את זה. זה גם לא יותר מדי גבוה אוקיי, הצלחתי. אוי, פרקור קקטוס. אני די בטוח שהקקטוס הזה, לפי איפה שהוא היה, הוא היה אמור להיות כאן. או שאנחנו לא נשים אותו, נשים אותו פשוט. נשים אותו פה בצד. זהו. אל תבכה. הופה. מה זה? אוי. זה כמו הקודם, רק שרואים את זה יותר טוב. אבל זה גם טיפה יותר קשה. אבל אין דבר כזה קשה בשבילי. וגם אם אני שובר את הבלוקים האלה, אז הם לא חוזרים אליי. אז אם אני שובר אחד מהם, אז אני די דפקתי את המפה. סוף סוף משהו שאני טיפה אוהב. לא צריכים לעשות את כל הזה. לא צריכים לעשות את זה מההתחלה, אפשר פשוט גם להתחיל את זה מפה. לא צריך. אוי. אוי, בוי. זה עומד להיות קשה. כאן אסור לי ליפול, כי אם אני נופל, אז אני חייב להתחיל את זה. סיימתי את המפה? Everybody dance, pam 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 padam padam pam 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 padam padam pam pam padam padam pam. I got a step down, pam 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 padam padam pam padam padam pam padam padam pam. זהו, סיימתי. סוף סוף. עכשיו אני אעשה את כל הפרקור, אבל מאחורה, מהצד השני. סתם נראה לכם. Everybody's dance time, boom boom bada bada boom, boom boom bada boom. אוקיי. ייי, סיימנו את המפה. ונכון, כפי שהבטחתי בפרק הקודם, אז אני אעשה משהו מאוד כיף, בגלל כל המאמצים שעשיתי עכשיו. אנחנו הופכים לקריאטיב ומפוצצים את המפה. וואו! אז ככה נראה את המפה לפני שאני מפוצץ אותה. אז הנה, תוכלו לראות אותה עכשיו. הנה, כל החדרים המעצבנים, ואני רואה שגם השתגרו פה חיות. אז בואו נתחיל לפוצץ.
בואו נתחיל מהמפה הראשונה שלנו, שהם צריכים לפוצץ. אז בכל מפה כזאת, אז נראה שאני אשים 5 TNT ואני צריך לפוצץ את הכל. יש מפה שקוראים לה, צריך לפוצץ את הכל כאילו. כמה שמתי? אוקיי, אז 1. אפשר גם לפוצץ, אז נראה שכאן אני אשים, משתמש ב5 TNT, אז נראה שכאן אני אשים 1 כאן, 1 כאן, 1 כאן, 1 כאן, 1 כאן. אוקיי, מוכנים? עכשיו אני פשוט אפוצץ את כולם. עכשיו אנחנו פה, נשים פה פשוט TNT, בלבלבלבלבלבל. מיסטר פיגי, מיס פיגי. למרות שאתה לא בת, אבל עדיין אני רוצה לקרוא לך מיס פיגי. אוקיי. Everybody's damn stat. ונשים כאן גם על כל אחד חלקים של פרקור. הנה, כן. הנה, נשים פה TNT, פה TNT, פה, פה, פה. ופה. נשים פה, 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 ופה. זה פרק פיצוץ. ונשים גם על כל אחד מהמנורות. פה, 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 פה. וייט, אל תפריעו לי. אל תפריעו לי. אל תפריעו לי במבצע פיצוץ. נשים פה ופה. עכשיו נעבור לזה שכאן. נשים פה, פה, פה. נשים גם פה סתם. פה ופה. מצטער תרנגולות. מיסטר תרנגול. מיסטר צ'יקנס. נמשיך לפוצץ פה. ואולי גם נשים פה בצדים. נשים פה, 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 פה. אופס. פה. עכשיו נעבור לכאן. פה, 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 פה. מה זה פה? פה. המושרום שהיה בפרק הקודם גם, נראה שזה היה האחרון, לא זה לא, האחרון היה יותר בהמשך, אבל זה יהיה פרק פיצוץ. שנייה חבר'ה, למה הפלאפון שלי עושה רעש, שנייה, שים אותו על שקט, נפתח, אוקיי, שקט, זהו. אוקיי, ועכשיו אנחנו נמשיך לפוצץ פה, נשים פה, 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 אופס, אוקיי, פה, פה, יופי, ונשים עוד. אוקיי, יש לי כאן עוד הרבה כפי שאני רואה, אז נראה לי שלפיצוץ האדיר הזה יהיה כמה חלקים. נשים פה, פה, פה ופה. או... מה יש לי פה לפוצץ? אוקיי. למה שמו גם את זה? זה בערך אותו הדבר כמו הקודם. צריך סתם. מגדל... להגיד לכם משהו שהם לא שמו פה וזה היה יכול להיות ממש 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 מגניב. את החדר הזה לא נראה שאני רוצה לפוצץ. אני אוהב אותו. חדר ההוגות שלי. אני יודע ששמתי שם, זה בכוונה שמתי. אוקיי, גם שם, אוקיי, פה פשוט בואו נשים פה ככה, מסיבת פארטיזד, סתם. עכשיו אני פשוט שם. כל מעט האחרון נצטרך לסיים את הפרק. פה מה יש לי לשים. בוא נהרוס לה את ההזרקה. סתם כי בא לי. אוקיי, פה נשים את זה במדויק כמו שהם שמו לנו, ככה. אוקיי, את זה שמתי. אוקיי, איפה עוד לא שמתי? נראה שזה והוול שם וזה האחרון. אוקיי, יאללה, נתחיל לשים. פה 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 פה
פה פה פה פה פה פה פה פה פעם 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 פעם